עשיתי לפני שבוע, חזרתי, עשיתי סיבוב הופעות, איזה ישן זה להגיד סיבוב הופעות, כאילו אני ננסי ברנדס, איזה ישן זה להגיד סיבוב הופעות. היינו בסיבוב הופעות, אני ופופיק ארנון, איזה מוזר זה. אתה צחקת סתם כי מהשם פופיק, אתה לא יודע שהיה בן אדם כזה, זה מצחיק. אתה עוד בגיל שיש איברים שמצחיקים אותך, תראה איזה... אני בן אדם מבוגר, כל האיברים כבר עצובים לי. בקיצור, הייתי בסיבוב הופעות בארצות הברית, ו... מה זה? את הבת של ננסי! יואו! זרחו, אתה היית צריך להיות פה עכשיו! דוני, זה אתה צריך לעשות לה פשוט, פשוט. אני חייב שהוא יגיד לך משפט, אני לא... זה לא יהיה שלם בלי זה. תן לה רגע, זרחו, בחייה. הבת של ננסי, אני אדבר איתה, זה לא... את יודעת באמת עכשיו, אבל אני רוצה באמת שזה פשוט באמת, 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 אבל עכשיו, איפה את יושבת? רגע, אנחנו מכירים... בטח, אחות שלי, נו מה, בטח, מה שלומך, מאמי שלי? איך הנכד או הנכדה שלי? בסדר גמור. אני משוגע על אבא שלך. מה, אני יוצא, זה לא שלי! אבל מה אני אוהב אצל ננסי? רק משפט אחד, 40 דקות. מה אני אוהב אצל ננסי? בגלל החיקוי, עם עכשיו ברצינות, שזה פשוט באמת עכשיו ברצינות, שזה פשוט ברצינות, אז הוא הפסיק עם עכשיו ברצינות, וזה הולך ככה. לא, אני רוצה להגיד לך, בפן הרציני. חבר'ה, אבי נוסבאום. ערן זרחוביץ'.